כבר צריך להתעורר, את האוטובוס לא לאחר ולעבודה. צא לרחוב, אנשים עומדים בתחנה, ואחת נדחפת ראשונה ולעבודה. אין לי זמן לחשוב. הכרטיסן אומר קדימה, נצטופפים כולם יותר פנימה, ויום חדש מתחיל, מעונן חלקית עם גשם כרגיל. מגיע באיחור והבוס עומד בפה פעור ולעבודה. הוא צועק עליי, נעלם בין כל הניירות, מחפש עתיד במגירות ועבודה. אין לי רגע פנאי, ולפעמים כשאין לי חשק נופל חסר אונים מחוץ לעסק, ואז ציפור קטנה מלחשת באוזני אל תיכנע. בחמש נועל את המשרד וחוזר הביתה מקומט מהעבודה, אל המקרר למיטה נכנס אך לא ישן. השכן שלי מנגן שופן, זאת עבודה. הוא מלמד פסנתר, קשה